שלום לכולם. מתן ודאי ירצה שאני אדבר קצת על השפעת המיסוי העקיף על יוקר המחיה, אבל את זה אני אעשה כשתזמין אותי ללילה כלכלי. הפעם אנחנו מדברים לקהל העוסקים שלנו, ואיך אנחנו משאירים משהו יותר כסף, משהו יותר רווח, באמצעות המיסים העקיפים בחברות העסקיות. אז מיסוי עקיף, מקובל לראות אותו במיוחד המע"מ כמשהו שהוא ווש, אאוטפוט, אינפוט, לא מעניין, למה שאנחנו נשאיר את זה להנהלת חשבונות שלמטה ונסתפק בזה. אבל בהרצאה שלי אני רוצה לתת כמה דגשים כדוגמה למקרים בהם זה ממש לא ווש, וכשמדובר על מס מחזור זה נטל אמיתי שיכול לחתוך ברווח. אני אראה השפעות שונות שיש למיסוי העקיף גם על הרווחיות, גם על תזרים. שוב, אם אנחנו מדברים על מס מחזור ויש פער מימוני בין התשלום לבין הקיזוז או לבין הגבייה מהלקוח, הפער הזה לפעמים שווה הרבה מאוד כסף. אנחנו נראה שיש כל מיני עניינים של תחרותיות מול הלקוחות באמצעות המיסים העקיפים. אם אפשר לצמצם את הנטל על הצרכן הסופי באמצעות המע"מ, או למשל אנחנו נראה באירופה שישנם יכולות למכור ללא מע"מ בנסיבות מסוימות, אלה דברים שצריך לשים לב אליהם. קומפליינס, אם לנו נדמה שבארץ יש נטל כבד שהולך ונעשה עוד יותר כבד של קומפליינס, דוחות מקוונים וכן הלאה, זה כאין וכאפס לעומת מה שקורה באירופה, והולך ומשתנה מרגע לרגע. רק לפני כמה ימים יצא משהו חדש בגרמניה שאי אפשר לנהל עסקים בלי להיות מודע לו, וכמובן שאיפה שיש נטל כזה צריך לראות גם איך מנהלים אותו יעיל ונכון מבחינה תפעולית. בחרתי איזושהי דוגמה שכיחה יחסית בעידן של אטרקטיביות במחירים של חברות אירופיות. המצב הכלכלי הופך חברות אירופיות במיוחד כנראה לזולות, והחיים מלמדים שהיו הרבה מאוד רכישות, בין של מניות, בין של פעילות, כדי להשביח את הפעילות של החברות המסחריות. ובחרתי איזושהי דוגמה של חברה ישראלית שמשקיעה עקב התכנון שעשה להם אלי אליס באמצעות חברה הולנדית בחברת מטרה איטלקית, במקרה הזה חברת המטרה, חברה יצרנית, יש לה מפעלים באיטליה, ואותה חברה ישראלית מקדמת דנה הייתה לה חברת מרקטינג בארצות הברית. אני רוצה רגע לשים כמה דגשים משלב העסקה, משלב ההשקעה במניות, ואחר כך איזה דברים צריך להסתכל עליהם ביום שלמחרת ובניהול הפעילות הזאת. אז כמובן, הוצאות העסקה, כולנו יודעים שבעסקאות גדולות נטל ההוצאה משמעותי מאוד, ואם תיקחו את סך ההוצאה, תכפילו אותה בשיעורים שבאירופה מגיעים ל-27%. דרך אגב, ציין טל, השווה אותנו לאירופה, אז אם היינו שמים שם גרף של כל האיחוד האירופי, היינו רואים שישראל דווקא מהנמוכים שבשיעורי המע"מ, ואם היו מדינות עם שיעורים נמוכים יותר, הם כבר הספיקו להעלות אותם. אגב, גם צרפת ב-2014, הראית כמה היא בישורת קבועה, מעלה מ-19.6 ל-20, ככה שהמגמה הזאת והלחץ להעמקת הגבייה והגדלת נטל המס העקיף, אנחנו רואים אותה לא רק בארץ, אלא גם באירופה. ושוב, הוצאות עסקה כאלה שחייבות בעד 27% באירופה, 18% בארץ, זה נטל כבד מאוד, שאיננו בר קיזוז, בטח שלא ב-day one, כשמדובר בהשקעה עונית. יכול להיות שהוא גם לא בר קיזוז בכלל. במבנה הזה שאתם רואים לפניכם, אנחנו נרצה לראות איך נכון לממשק את השיקול הישראלי והשיקול האירופי בתכנון היעיל ביותר של ההוצאות האלה. כאשר גם בישראל וגם באירופה יש מנגנונים שמחייבים במס, במע"מ, לפי השיעור שחל במדינה שמקבלת את השירות, על כלל השירותים שהיא מקבלת, בין אם מספקים מקומיים ובין אם ספקים לא מקומיים. זאת אומרת, אם בדוגמה הזאת ניקח את הולנד, אם מלווה את העסקה עורך דין ישראלי ליד חברו ההולנדי, החברה ההולנדית עשויה לפגוש 21% מע"מ הולנדי על סך ההוצאה, שלא לדבר על דיו דיליג'נס וכן הלאה וכן הלאה. ישנם, אמנם הגזרה קשה, אבל עדיין ישנם המון תכנונים שניתן לעשות, מפטורים מסוימים על הוצאות מסוימות, ועד לבחון את הסטטוס של החברות האלה ואולי לבנות מנגנון שמאפשר להם קיזוז כזה או אחר.
דרך אגב, אם אנחנו מכירים מישראל חברת החזקה שהופכת להיות עוסק רק אם יש לה הכנסות, באירופה לא בהכרח הקיומן של הכנסות גוזר את אותה חבות שאני מדברת עליה. יש כל מיני כללים של use and enjoyment ודברים שמטרתם, עוד פעם, למסות במקום הצריכה את סך השירותים שניתנים לחברות עסקיות. אז זה באשר להוצאות העסקה ואיך לתכנן נכון. אנחנו ממשיכים למטה, עשינו את העסקה, תכננו הכי טוב שיש, ואנחנו רוצים לראות מה קורה לנו ביום שלמחרת. באותה חברה איטלקית, כמו שאתם רואים בדוגמה, היא מייצאת מוצרים לארצות הברית, היא מוכרת בתוך ה-EU, חלקכם יודעים שמחירות ממבר סטייט אחת לממבר סטייט אחרת, ככלל לא חייבים במעם, זאת אומרת, אותה חברה איטלקית נמצאת בפוזיציה של החזרי מעם. היא מייבאת חומרי גלם, יש לה הוצאות מקומיות עם מעם איטלקי שממש עכשיו עלה ל-22%, והעסקאות שלה מנגד הן ללא מעם. איטליה וכמוה יש עוד כמה מדינות בולטות באירופה, בולטות דווקא לרעה, בעיכוב ההחזרים. החזרי מעם באיטליה יכולים לקחת שנים. ישנם דברים יפהפיים בהקשר הזה, בצמצום נטל המעם, בין ביבוא, בין ברכישה המקומית, ישנם פטנטים מאוד נחמדים. כמובן שלכל דבר יש גם היבטים תפעוליים, ואנחנו צריכים להתאים את הפתרון לצרכים העסקיים, אבל זה בוודאי דבר שצריך להסתכל עליו. עוד אנחנו יכולים לראות שאותה חברה איטלקית מוכרת פתאום לארצות הברית. ואם הישראלית התעשייתית ששיווקה בארצות הברית באמצעות מפיצה אמריקאית לא התייחסה מעולם לשאלת המכס, לא הייתה צריכה להידרש לשאלת המכס, כשהסכם סחר חופשי בין ישראל לארצות הברית, פתאום היא פוגשת בעיית מכס שהיא לא הכירה מעולם. בין אירופה לבין ארצות הברית עד היום אין הסכם סחר, הבנתי שמתחילים לדבר, עדיין אין. מה קורה במישור הזה, והאם המוצר הזה חייב במכס, ומה כן ניתן לעשות? דבר נוסף, ייתכן, ישנם חומרי גלם מסוימים שביבוא שלהם חייבים במכסים. ישנם כל מיני מנגנונים של קבלת הישבון על אותם מכסים. אבל ישנה נקודה מעניינת שצריך לשים לב אליה, מי שפעל ופועל באירופה, היה עד לא מזמן מנגנון שנקרא General Scheme of Preferation, במסגרתו האיחוד האירופי נתן מעמד מוטב לקשת רחבה של מדינות על ידי הקלות מכס, לפעמים תורים ממכס, והדבר הזה בלחץ המצב הכלכלי האירופי בוטל. זאת אומרת, חברה שפעלה עד היום ללא כל מודעות למכס שחל על חומרי הגלם, פתאום יכולה לפגוש את הדבר הזה עקב אותו ביטול של הטבה שניתנה להרבה מאוד מדינות. הדבר האחרון, אם הזכרנו את נושא הקומפליינס, שוב, אנחנו באיטליה נרצה להיות עם הפנים ללקוח, למכור עוד פעם מ-EU 1 ל-EU 2 ללא מע"מ, כמובן שזה כפוף לכך שהרוכש במדינת EU 2 הוא taxable person, אבל מכאן ועד היישום הלכה למעשה של אותה היעדר חבות במעם, כרוך בהרבה מאוד קומפליינס שלפעמים הכשל ביישום שלהם כרוך בתשלום מס סופי. תשלום מס כשכבר הלקוח לא זוכר אותנו, הוא ביצע את העסקה ואין לו דין ודברים איתנו, אין יכולת לגבות ממנו את אותו מס, זה לחלוטין משהו שהחברה צריכה להתמודד איתו בתוך הבית, מה שנקרא. אז אני חושבת שבקצרה הצלחתי לשכנע אתכם, אני מקווה, שאת שיקולי המיסוי העקיף צריך להכניס למסכת קבלת ההחלטות כבר בשלבים הראשונים של תכנון הפעילות, ולא לפגוש את הדברים האלה בדיעבד שכבר קשה לשנות דברים. תודה רבה.